ועכשיו לפינתו של דודי פטימר. הבן אדם מייסד הדודיפדיה, ויש לו ערוץ של דודי יוטיוב, שבו אנחנו שומעים מוזיקה מכל מיני תקופות. והבן אדם תמיד מביא לנו איזה שיר מעניין, עם איזה סיפור מעניין, על איזה אומן מעניין, בדרך כלל מוזיקה ישראלית. מה הבאת לנו היום, דודילה? אהלן קובי, הבאתי היום, האמת, שיר מיוחד ששלח לי מישהו שהזין לפינה אצלך, וישר סימס בוואטסאפ, אמר לי, יש שיר שאתה חייב להשמיע לקובי עול. קוראים לבן אדם ששלח לי גדעון גרייף. עכשיו, גרייף? עם פי בסוף? כן, עם פי, כן, בסוף. גרייף הוא למעשה היסטורי, פרופסור והיסטוריון לחקר השואה ובעל שם עולמי, אבל בשנות ה-60 וה-70 הוא היה זמר פופ, כוכב פופ. הוא התחיל כילד פלא, אז היה את העניין הזה של ילדי פלא, של כל ישראל וכל זה, ובסוף שנות ה-60 ושנות ה-70 היו לו כמה לעתים די גדולים שכיכבו במצעדי הפזמונים, למשל עלי זהב, שזה הלהיט הראשון שלו, שאחרי זה חווה אלברשטיין הקליטה אותו, ולא אוכל בלי מיכל, וכל מיני שירים כאלו. הוא זכה גם בפסטיבל הזמר החסידי. טוב. כן, כן, אז אמר לו פרייר בכלל. והוא שלח לי שיר יפהפה, שצצה אתר כתבה את הטקסט, ומשה בילנסקי הלחין. וואו. כן, ברשותך אני רוצה להקריא פסקה שהוא כתב לי במיוחד על איך השיר הזה נולד, כי מפיו זה נראה לי הכי טוב. קוליוז. הוא כתב שבחורף 71 פנה אליו משה וילנסקי, הוא פנה אליו משה וילנסקי כדי שהלכין לו שיר, ווילנסקי הציע לו כמה טקסטים שהיו אצלו ככה בשלוף, וגדעון לא התחבר אליהם כל כך. סוף הוא סיפר, כי וילנסקי סיפר לו כשהוא אמור לשוחח עם תרצה במהלך היום, והציע לו, יאללה, אולי אני לבקש ממנה לכתוב שיר. ואחרי כמה ימים וילנסקי מצלצל ואומר, תרצה כתבה שיר. ועכשיו אני, אחרי שבוע בערך וילנסקי הכין אותו, ועכשיו אני מקריא את מפיו של גדעון גרייף. יום ההקלטה זכור לי היטב, כי הוא היה חווייתי ושונה מאוד מכל עשרות ההקלטות שהייתי שותף להן עד אז. להקלטת קולי קדמה החלטת הריווי המוזיקלי, הפלייבק, שלפי בקשתו של גרייף, וילנסקי גייס תזמורת של כל ישראל 34 נגנים, שזה מטורף, אתה יודע, בתקופה ההיא, זה לא היום, כולם באולם אחד. הוא כותב, גדעון גרייף, וילנסקי כתב את העיבוד המרהיב, שבו ניתן לתינורות מקום בולט. התחלנו בטק הראשון, ראיתי מהבעת בניו של וילנסקי, שהוא לא כל כך מרוצה מהתוצאה, זה לא אינטימי מספיק, זה לא רומנטי מספיק, תנסה שוב, כך וילנסקי אמר לו. ניסינו עוד כ5-6 פעמים, וכבר רציתי לוותר, אבל וילנסקי ידע בדיוק לאן הוא חותר. אחרי כמה דקות, הוא אמר, וילנסקי אמר, לי ולטכנאי, גדעון, עליך להתרחק מהמיקרופון כמעט מטר. ולהתחיל כאילו לשיר לעצמך. כאילו אין מיקרופון, כאילו אנחנו לא באולפן. ואז יצא הטק הנכון. אז ככה נולד השיר. כאומן, אתה יודע, כאילו, יש איזו ייחודיות כזאת, אם אתה שר רחוק במיקרופון? כאילו, אני לא יודע. כן, יש כל מיני דברים שאפשר לעשות בקרבה ובמרחק למיקרופון. לפעמים אינטימיות זה ממש להיות קרוב למיקרופון. הנה, תראה איך אני מדבר עכשיו קרוב למיקרופון. והרבה פעמים כשאתה מתרחק מהמיקרופון, כמו שאני מתרחק עכשיו, אתה שוכח שאתה ליד מיקרופון, וזאת דרך הרבה יותר נכונה, זה כאילו אתה מדבר לעצמך. אז אלה הדרכים. יש בכלל, משה וילנסקי ידע מה הוא עושה בעניין הזה, כי הטייק שירה מאוד יפה. אני שמעתי את השיר, ובאמת, גם הכינורות יפים וגם טייק השירה ממש יפה. אז בוא נשמע את השיר, היו מילים יפות, ורק אני אציין שב-1991 יהודה פוליקר לקח את הטקסט של תרצה אתר והלחין אותו שוב, הפעם לזמרת יהודית תמיר, זאת מהשיר רומאו. כן, אז, אבל זה הביצוע, הלחן הראשון לשיר הזה, היו מילים יפות. אז בוא נשמע אותו. דודי פטימר, תודה רבה לך. תודה לך, קובי. Oh,
הדליקי את עינייך השקטות האלה, הדליקי את האש, את הכחול, את הזהב, אמרי את המילים הנשכחות האלה, חזרי לומר אותן, אמרי אותן עכשיו. אמרי הכל אטום, כי זאת שאת האפס, מחר יאפור ומגוהץ כמו כולם. דברי כמו בחלום, חייכי עד כלות הנפש, מילים יפות יפות אמרי הרבה בכל הזמן, הרבה בכל הזמן. אני עוד משוחח על הכל בשקט, אני עוד מצטחק כי מטורף חסר דעה, אני תובל כולי בתוך דממה דולקת, אבל אני זוכר שזוהי אגדה. אמרי הכל אטום, כי זו שאת האפס, מחר יאפור ומגוהץ כמו כולם. דברי כמו בחלום, חייכי עד כלות הנפש, מילים יפות יפות אמרי הרבה בכל הזמן, הרבה בכל הזמן. אני עודי זוכר זאת אגדה, זה פלא, הייתה אי פעם אש ולילה רק אחד, הדלק לי את עיניי השקטות האלה, אבל קיבית אותן, קיבית אותן מיד. הכל נשכח עד תום, חלפה שעת האפס, עכשיו אני אפור ומרוחק כמו כולם. שוב ולא יושר השיר ולא תכלה הנפש, היו היו מילים יפות, היו היו מזמן, היו היו מזמן, היו היו מזמן, היו מזמן.